היה חשוב לי, מיד עם הנחיתה כאן, שדה התעופה בפריז, לבוא לקיפר הכשר, שבוצע הפיגוע הקשה בינואר 2015, שנרצחו בו ארבעה מבני הקהילה היהודית כאן, להניח זר פרחים, להדליק נר לזכרם, ובעיקר לשלוח מסר של הזדהות, של חיבור, של מדינת ישראל, של ממשלת ישראל, עם הקהילה היהודית כאן בצרפת, ועם הקהילות היהודיות בכל העולם. עם ישראל הוא עם אחד, מאוחד, בכל מקום שבו הוא נמצא. ממשלת ישראל מחויבת ליהדות התפוצות בכל מקום שבו הם נמצאים. אני מודה לממשלת צרפת על המאבק באנטישמיות. כאן, כמו במקומות רבים אחרים בעולם, אנחנו תמיד תזכורת לכך שהטרור והאנטישמיות זה משהו חוצה גבולות, והמאבק בהם חייב להיות מאבק חוצה גבולות, שלוב זרועות של מדינת ישראל עם כל הממשלות בעולם המערבי, חיבוק גדול לאחינו, מחויבות גדולה של מדינת ישראל לעם היהודי בכל מקום שלנו.